שאנו חכמים בלשון המשנה, ברוך שבחר בהם ובמשנתם. ריבי מאיר אומר, כל העוסק בתורה לשמם, זוכה לדברים הרבה, ולא עוד אלם, שכל העולם כולו כדאי הוא לו. נקרא רעה אהוב, אוהב את המקום, אוהב את הבריות, משמח את המקום, משמח את הבריות, ומלבשתו עניו הבירה, ומכשרתו להיות צדיק, חסיד ישר ונאמר, ומרחקתו מן החטא. וקרבתו לבני זכות, ונהנין ממנו עצה ותושייה בינה וגבורה, שנאמר לי עצה ותושייה אני בינה לי גבורה, ונותנת לו מלכות וממשלה וחיקור דין, גליל לא רזה תורה, ונעשה חמיין המתקבל וכנער שאינו פוסק, ובצנוע ואירך רוח, ומוחל על ערבונו, ומגדל עתום ומרומם עתום, על כל המעשים. אמר ריבי יהושע בן נביא, בכל יום ויום, בת קול יוצאת מהר חורב, ומכרזת ואומרת, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה, שכל מי שאינו עוסק בתורה נקרא נזוף, שנאמר נזם זהב ואף חזית, אישה יפה ושרת טעם, ואומר והלוחות מעשה אלוהים המה, והמכתב מכתב אלוהים הוא חרוט על הלוחות. אל תקרא חרות אלא חירות, שאין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתלמוד תורם, וכל מי שעוסק בתלמוד תורם, הרי זה מתעלה, שנאמר, וממתנה נחליאל, ומנחליאל במות. הלומד מחברו פרק אחד, או הלכה אחת, או פסוק אחד, או דיבור אחד, או אפילו אות אחד, צריך לנהוג בו כבוד. שכן מצינו בדוד מלך ישראל, שלא למד מאחיתופל, אלא שני דברים בלבד, קראו רבו, אלופו ומיודעו. שנאמר, ואתה אנוש כי אלופי ומיודעי. בהלו דברים, קל וחומר, ומדוד מלך ישראל, שלא למד מאחיתופל, אלא שני דברים בלבד. קראו רבו, אלופו ומיודעו, הלומר מחברו, פרק אחד, או הלכה אחת, או פסוק אחד. או דיבור אחד, אפילו עוד אחת. על אחת כמה וכמה שצריך לנהוג בו כבוד, ואין כבוד אל התורה. שנאמר, כבוד חכמים ינחלו, ותמימים ינחלו טוב, ואין טוב אל התורה. שנאמר, כי לקח טוב נתתי לכם תורתי. אל תעזובו. כך <קחי> היא דרכה של תורה, פטפא מלאך תאכל, ומים במשורה תשתה, ועל הארץ תישן, וחיה צערתיכם, ובתורה תעמל. ואם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה, וטוב לך. לעולם הבא. אל תבקש גדולה לעצמך, ואל תחמוד כבוד, יותר מלימוד החסן. ואל תתאבל לשולחנם של מלאכים, ששולחנך גדול משולחנם, וכתרך גדול מקיטרם ונאמן הוא בעל מלאכתך, שישלם לך. שכר פעונתך גדולה תורם יותר מן הכהונה ומן המלכות, שהמלכות נקנית בשלושים מעלות, והכהונה בעשרים וארבעם, והתורה נקנית בארבעים ושמונה הדברים, ואלו הן בתלמוד בשמיעת האוזן. פריחת שפתיים בבינת הלב, באמה, ביראה, בענווה, בשמחה, בטהרה, בשימוש חכמים ובדיבוק חברים, ובפלפול התלמידים, בשיבם, במקרם, במשנם, במיעוט שחורה, במיעוט שינה, במיעוט שיחה, במיעוט תענוג. במיעוט שחוק, במיעוט דרך ארץ, בערך אפיים בלב טוב, באמונת חכמים ובקבלת הייסורים. המכיר את מקומו והשמח בחלקו, והעושה סייג לדבריו ואין לו מחזיק טובה לעצמו. אהוב אוהב את המקום אוהב את הבריות, אוהב את הסדקות, אוהב את המשרים, אוהב את התוכחות. הוא מתרחק מן הכבוד, ולא מגיס ליבו בתלמודו. והנושא בעול עם חברו, הוא מכריעו לכבסכות. הוא מעמידו על האמת, הוא מעמידו על השלום. ואינו שמח בהוראה. ומתיישב ליבו בתלמודו, שואל ומשיב, שומע ומוסיף, הלומד על מנת ללמד והלומד על מנת לעשות, המחכים את רבו והמכוון את שמועתו. והאומר דבר בשם אומרו, הלמדתם, שכל האומר דבר בשם אומרו, מביא גאולה לעולם, שנאמר, ותאמר אסתר למלך, בשם מרדכי. גדול תורם, שהיא נותנת חיים לעושיה, בעולם הזה ובעולם הבא. שנאמר כי חיים הם למוצאיהם ולכל בשרו מרפא, ואומר רפאות היא לשעריך ושיקוי לעצמותיך, ואומר את חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר. ואומר, כי ליוויתכן הם לראשך, וענקים לגרגרותיך. ואומר, תיתן לראשך ליוויתכן, עטרת תפארת המרנקה. ואומר, אורך ימים במינה בשמאלה, אושר וכבוד. ואומר, כי אורך ימים ושנות חיים ושלום, יוסיפו לה. ריבי שמעון בן בן אסיה, משום ריבי שמעון בן יוחאי, אומר, הנוי והכוח, והעושר, והכבוד, והחוכמה, והשיבה, והבנים נאה לסדיקים, ונאה לעולם. שנאמר, עטרת תפארת שיבה, בדרך סדקת עם עשה. ואומר, עטרת זקנים בני בנים, ותפארת פנים אבותם. ואומר, תפארת בחורים כוחם חם, ואחד הזקנים שיבה. ואומר, וחפרה הלבנה, ובושה החמה. אם הלך אדוני צבעות בהר ציון ובירושלים ונגד כנב כבוד ריבי שמעון בן מנסיה אומר אלו שבע מידות שמנו חכמים לצדיקים כולם נתקיימו בריבי ובבניו אמר ריבי יוסף בן קסמה פעם אחת הייתי מהלך בדרך ופגע בי אדם אחד, ונתן לי שלום, וחזרתי לו שלום. אמר לי ריבי, מאיזה מקום אתה? אמרתי לו, מעיר גדולה של חכמים ושל סופרים עניים. אמר לי ריבי, רצונך שתדור עמנו במקומנו. ואני אתן לך אלף אלפים דין זהב, ואבנים טובות ומרגליות. אמרתי לו, אם אתה נותן לי כל כסף וזהב, ואבנים טובות ומרגליות שבעולם, אין ידר אלא במקום תורה, שכן מצינו בספר תהילים על ידי דוד מלך ישראל. טוב לי תורת פיך, מאלפי זהב וחסף, שבשעת פטירתו של אדם, אין מלווין עולה אדם, לא כסף ולא זהב, ולא עברים טובות ומרגליות, אלא תורה ומעשים טובים. שנאמר, בית לחיך תנחה אותך, בשוכבך תשמור עליך, והכיסות היא תשיחך. בית לחיך תנחה אותך בעולם הזה, בשוכבך תשמור עליך וקבר, וכיסותי היא תשיחך לעולם הבא. ואומר, לי הכסף ולי הזהב אמר. אבוני שבעות. חמישה קניינים, קנה הקדוש ברוך הוא בעולמו, ואלו הן תורה, קניין אחד, שמיים וארץ, קניין אחד, אברהם, קניין אחד, ישראל, קניין אחד, בית המקדש, קניין אחד. תורה מנין תכתיב אדוני קנה נירשית דרכו כדי מפעליו מאז שמיים בארץ מנין שנאמר כה אמר אדוני השמיים כיסי והארץ רגלי איזה בית אשר תבנו לי, ואיזה מקום מנוחתי. ואומר, מה רבו מעשיך, אדוני, כולם בחוכמה עשית. מלא הארץ קנייניך, אברהם מנין תכתיב, ויברכהו ויאמר. ברוך אברהם לאל עליון, קונה שמיים בארץ, ישראל מנין. תכתיב, עד יעבור עמך אדוני עד יעבור עם זו ואומר, לכתושים אשר בארץ המה, ואדירא כל חפצי בם. בית המקדש מנין, שנאמר מקדש ה' קונן הוא ידיך. ואומר, ויבי אמר גבול קדשו הר זה, קרנת ימינו. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו, אלא לכבודו, שנאמר כל הנקרא בשמי ולכבודי ברטיב, יסרתיב אף עשיתיב, ואומר אדוני ימלוך לעולם ואין.